חולון, ערב טוב, קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, וכל הברכות שבתורה, בכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ברשות הרב אבריאל שליטה, שמקטט רגליו ממקום למקום לזיכוי הרבים, שהזיכוי הרבים שלו נשמע מסוף העולם ועד סופו, השתבח שם הולד שהשיעורים שלו עושים חיל בארץ ובעולם, השתבח שם הולד שגם אני שומע את השיעורים שלו, ואני אתחזק מזה מאוד, ושהקדוש ברוך הוא ישלח לו ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו, ויזכה אותו השם יתברך לעלות מעלה מעלה במעלות הקדושה, וייתן לו את כל הטוב שבעולם, ושימשיך לעשות חיל בארץ ובעולם, אמן ואמן. אני אוהב אותו אהבה גדולה, אהבה אישית, בן אדם בעל ענווה גדולה כזאת, אי אפשר שלא לאהוב אותו. קהל קדוש, אנחנו היום 24 שעות לפני יום הדין הגדול, יום הכיפורים, יום החתימה, יום שכולנו עומדים באימה, ברטט ובזיע, לשם יתברך, בציפייה גדולה שהוא יעביר את כולם בדין הגדול. היום באתי לדבר על איזה נושא שהוא חשוב מאוד בעיניי, שאני באופן אישי אני חושב שהנושא הזה הוא לא ידבר רק על יום הכיפורים, אלא גם אנשים שיצפו בשיעור הזה אחרי זה, זה יהיה רלוונטי בשבילהם, כי אני חושב שזה הנושא שמעסיק לפחות 80% מהאנשים מהדור היום, שזה דבר שהרמב״ם הוא קורא לו תחלואי הנפש, בספר שלו מורה נבוכים, שאנחנו תכף נקרא בדיוק את מה שהוא אומר. אני חושב שזה אחד הדברים שאין בית לצערי הרב שזה לא מעסיק אותו הדבר הזה, שהיום בדור הזה, רבי נחמן הוא קורא לזה המרה השחורה של הדור, שאני חושב לעניות דעתי שהדברים האלה דברים ברומו של עולם, ומי שיקח את השיעור הזה וישמע אותו מההתחלה ועד הסוף, יבין איך לצאת מהדבר הזה. מה הקדוש ברוך הוא נתן לנו, איך לצאת מכל החרדות, דיכאונות, מרה שחורה שבן אדם נמצא, ואין בן אדם שאתה לא תופס אותו, מהרב הכי גדול, הכי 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 גדול, ליהודי הפשוט. שאני חושב, לעניות דעתי, שזה דברים שצריך לתת להם את הדעת, כי היום זה כבר לא קשור אם אתה עם כיפה או בלי כיפה, זה תוקף כל בן אדם. וכך אומר הרמב״ם במורה נבוכים, אוי, האומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך, שמים מר למתוק ומתוק למר, ועליהם נאמר, העוזבים אורחות יושר, ללכת בדרכי חושך. ככה אומר שלמה המלך במשלי. תדעו לכם, לפני, אני לא רוצה להגיד איפה זה, כי יש אנשים שמכירים את הסיפור הזה, אבל לפני בערך כמעט שנתיים, אולי קצת פחות, דיברה איתי איזה אמא אחת, עשתה לי טלפון, ומזה אני אתחיל את השיעור, אתם תמיד על מה אני מדבר. אמרה לי, תראה הרב, אני מבקש לך משהו, אני יודעת שזה שמע לך מוזר, אבל אני רוצה באמת באמת שתחשוב טוב טוב על מה שאתה הולך לענות לי. אמרתי לה, אוקיי, מה השאלה? לא, לא, זה לא שאלה, זה דרישה. לה, איזה דרישה? אומרת לי, אני דורשת ממך שהבת שלי לא תגיע אליך לשיעורים יותר. אמרתי לה, למה? תקשיב, אל תיכנס לי ללמה ואיך. רבנו, ככה היא אמרה לי את זה בלשון של זלזול. רבנו, אני לא רוצה שהיא תהיה דתייה. אני לא רוצה שהיא תלך לי, עכשיו התחילה ללכת לי בצניעות, זה לא מתאים לי. אמרתי לה, למה? אבל מה? לא, וזה אמרתי לה, מה? יש משהו לא בסדר בשיעורים שלנו שאנחנו... עכשיו זה באיזה מקום שאני עושה להם שיעורים שם, שאין שם תורה. אין שם תורה. יש שם הכל, אבל אין שם תורה. אמרתי לה, אוקיי, בסדר גמור, אין בעיה. אבל למה? אני רוצה לדעת למה. לא בא לי שהבת שלי תהיה דוסית. הרב, ככה רוצה שאני אגיד לך את זה? ככה. לא רוצה שהיא תהיה. בסדר, אבל מה זה קשור אליי? זה קשור מאוד. אתה אצלך כמעט פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות, ואני רואה שהיא מתחזקת. אמרתי לה, ומה רע בזה? בואי תגידי לי, מה רע בזה שהיא מתחזקת? על זה אומר הרמב״ם, אוי האומרים לרע טוב ולטוב רע. זה אומר הרמב״ם, אוי לאלה שאומרים על הרע טוב ועל הטוב רע.
מה כל כך רע בלהתחזק? מה כל כך רע בלשמור תורה ומצוות? רק מה, יש רב קדוש אחד, קוראים לו הרב ישראל לוגסי. הוא כתב ספר בעקביתא דמשיחא. הוא כותב שם באחד הפרקים, באחרית הימים, תדע לך, אם ראית שהיצר הרע התחפש ליצר הטוב, והיצר הטוב הלבישו לו את הבגדים של היצר הרע, תדע לך, הולך לבוא משיח. כי הכל מתהפך לך לרע, וזה טוב. וכל הטוב הופכים לך את זה לרע. אמרתי לה, אין בעיה. תגידי לה, שלא תבוא לשיעורים. לא, אני רוצה שאתה תגיד לה את זה. אני אגיד לה, מה שיכול לבוא לשיעור התורה? תגידי לה, את שומעת את עצמך? מה, כאילו, את שומעת? מה, את אומרת לי, אני עוד מחבר אותך מעלך השיחה, כי אני שומע אותך שאני שם בוגרת וזה. לא, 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 אל תכבד אותי. אמרתי לה, רגע. מה רע בשיעורים? בואי תגידי לי. רוב השיעורים אני מדבר על כמה צריך לכבד את האנשים, לכבד את ההורים, לכבד כל אדם, לסור מרע, לעשות טוב. מה רע בזה? בואי תגידי לי מה רע בזה. תודה רבה. תודה. קהל קדוש, אני לא רוצה להגיד לכם מה קרה עם הבת שלה אחרי זה. כי עוד פעם, הסיפור הזה זה מעשה מוכר שקרה והיה. אני לא רוצה להגיד לכם מה קרה לבת שלה אחרי זה. לאיזה מקום של חושך היא נכנסה, ולאיזה אפלה גדולה היא נכנסה הבת שלה. כי בסך הכל היא רצה לבוא לשיעורי תורה. בסך הכל היא רצה להתחזק, לרפות את הנפש שלה. כי כותב רבי נתן, תלמידו של רבי נחמן, הוא בדור, עכשיו, בדור שלו אומר, כולם חולי נפש. כולם יש להם איזה בעיה בנפש. ומה יכול לעשות לבן אדם קצת טוב? מה זה? התורה. התורה היא המרפא לכל נפש. אתם יודעים למה אנשים, לא עלינו, לא אף אחד מעם ישראל, יש להם את הבעיות האלה ואת החרדות האלה בנפש? זו אחת הסיבות. כי הם עזבו את הקדוש ברוך הוא. לא כי הקדוש ברוך הוא עזב אותם. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אף יהודי באף פעם, בכל העולם אין דבר כזה. היהודי הכי רחוק, בזימבבואה נמצא, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב אותו. רק מה, אנחנו עזבנו את הקדוש ברוך הוא. וכל מי שעוזב את הקדוש ברוך הוא, השם ירחם, מתחיל לו בעיות של חושך, חושר פנימי, של מרה שחורה, של דיכאונות אינסופיים. למה? ממשילים את זה חז"ל, יש את זה גם בגמרא, ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חז"ל בגמרא אומרים, אני לא זוכר באיזה גמרא הזאת, משל, למה הדבר דומה? לתרנגול והתרנגולת. תרנגול, לא תיתן לו לאכול יום, יומיים, שלוש, הוא הופך לך את כל הבית. הוא שובר לך את כל הבית, הוא הורס לך את כל הבית, עד שלא ייתן לו לאכול. והתרנגולת, לא תיתן לה לאכול יום, יומיים, שלושה, היא הולכת לפינה ומתה. למה? מתה מרעב, היא לא הביאו לה לאכול. זה בדיוק דומה לגוף והנשמה. הגוף, לא תיתן לו לאכול יום, יומיים, שלוש, בן אדם נהיה עצבני, נהיה עייף, נהיה, הוא רוצה לאכול, בן אדם שהוא לא אוכל, אני לא צריך להגיד לכם מה זה. הוא נהיה עצבני, הוא נהיה כועס, הוא נהיה זה. ועד שלא מביאים לו לאכול, השם ירחם. אבל לנשמה שלא הבאת לה לאכול את האוכל שלה, שזה תפילין, שזה תהילים, שזה שבת, שזה קצת אהבת חסד, היא פתאום מתה. אתה אפילו לא מרגיש את זה. היא הולכת לפינה שלה ומתה. אתם יודעים כמה פעמים אני אומר לאנשים, צדיק שלי, אתה רוצה להתחתן איתה? תתחתן איתה. אל תסחוב כל כך הרבה זמן. אתה הורס לך ולה את החיים. אתה כבר שנתיים, שלוש איתה. בסוף הקדוש ברוך הוא יחריט, יחריט ביניכם, יקרות ביניכם. ולי, למה אתה אומר את זה? לא תאכלו על אדם, כי אדם הוא הנפש. אתה עושה איתה עבירות של דמים, השם ירחם.
אתה עושה איתם דבר, אתה עושה עם האישה הזאת, עם הבחורה הזאת, עם הבת ישראל הזאת, דברים של דמים, שהיא לא תאורה. אתה תאכל אותה בנפש בסוף. היא תאכל אותה בנפש בסוף. זכור מה אני אומר לך. זה דברים גדולים, איומים ונוראים, שבן אדם לא שם לב לזה. והוא הורס לעצמו את הנפש. הוא מוריד את הנפש לו לתאום רבה. למקום הכי גרוע בעולם. למקום הכי השם ירחם. שאי אפשר לעלות ממנו אחרי זה. אפשר, אבל זה מאוד קשה. אבל זה בגדר של אי אפשר. כי הורד את עצמך מאוד נמוך. אומר דוד המלך, אלוהים, שיר חדש אשיר עלך, בנבל עשור אזמר עלך. אומר דוד המלך, שאומרים את המילה אלוקים בתורה, זה מידת הדין. שמידת הדין פוגעת באדם, שמידת הדין, הקדוש ברוך הוא, מוריד את האדם למטה. מה אומר דוד המלך? אלוהים, שיר חדש אשיר עלך. כל יום תזכה אותי להתחדש מחדש. אבל איך? שאני אשיר לך. כל מי שרוצה לצאת אי פעם, מכל הדיכון אפשרי, מכל תחלואות הנפש האיומות, זה להשאיר להשם. אבא, תודה רבה לך שהבאת לי את זה. ריבונו של עולם, אני יודע, זה קשה, אבל אתה הבאת לי את זה, זה לא סתם. אתה גם תוציא אותי מזה. שבת הזאת היא שבת האחרונה, שבת תשובה, זה השבת הכי חשובה בשנה. בתפילת ערבית, אני מרגיש סמרמורות ברגליים. מתחילו להרגיש טוב. אני אומר לקדוש ברוך הוא, אל תעשה לי את זה. עכשיו אני יודע שזה קורה, זהו, אני מושבת למיטה, נגמר. באתי הביתה מהר, בלעתי את הכדורים שאני צריך לבלוע. זה לא עזר. בבוקר קמתי, אי אפשר לקום מהמיטה. אבל זה השבת הכי חשובה. אז קמתי בכוח, התפללתי שחרית. אחרי זה עוד פעם, בום, אין קידוש, לא ערב שבת, לא בשבת, לא מנחה, לא ערבית, כלום. שום דבר. שאלתי את עצמי, למה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה? אתם יודעים במה נזכרתי? במה שהרב שלי, הרב רונן שאולו, אמר לי לפני איזה שנה זה היה. אומר לי, אברהם, לפעמים, הקדוש ברוך הוא מוריד את הבן אדם נמוך, כי רק מהמקום הזה הוא יכול לעלות מחדש. יש אנשים שלומדים בכולל כל יום. גמרא, מסכת שבת, הלכות שבת, יושבים וזה. ופתאום הקדוש ברוך הוא שולח אותם שלושה ימים עם הבת שלהם לבית חולים. למה? למה? אתה יודע למה? אתה יודע למה הרוב שלי מוריד אותך ככה? כי במקום הזה אתה עובד אותו באמת הכי טוב. אתם יודעים כמה השבת הזאת אני דיברתי עם הקדוש ברוך הוא? כמו שחצי שנה אני לא דיברתי איתו, אני חושב. כמה תפילות, כמה תודות, כמה... זה לא יכולתי לעשות כלום. אתה לא יכול לקום, השביט אותך. למה הוא השביט אותך? למה הוריד אותך ככה, כזה נמוך? כי מהמקום הנמוך הזה אתה עובד אותו הכי טוב שיש. מה הרב? הוא לא רוצה את הגמרא שלי, הוא לא רוצה את התפילות שלי, הוא רוצה. אבל אתה יודע איפה אתה עובד אותו הכי, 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 הכי הרבה? שאתה לוקח אותה לקופת חולים, שאתה לוקח אותה לכל המקומות החשוכים האלה. איפה שהכי קשה לך, שם אתה עובד את הקדוש ברוך הוא הכי טוב. הוא שם אותך במקום הזה, כי שם אתה עובד אותו הכי טוב שיש. בדיכאונות, בחרדות, במראה השחורה, אתה הכי קרוב אליו. למה אומר דוד המלך, מן המצר קראתי, יא. שהקדוש ברוך הוא שם אותנו במקום צר, אנחנו עובדים אותו, הכי טוב. שהוא מוריד אותנו ללמטה של הלמטה, לאיכסה, השם אוהב אותנו הכי הרבה שיש. למה? כי זה לטובתך. שם אתה תעבוד אותי הכי טוב שיש. אתם יודעים למה רוב האנשים בעולם, לא עלינו, כן? חיים בדמיונות, חיים בנדמה לי, חיים אני רוצה להיות כזה, אבל אתה לא יכול להיות כזה. כי נכתב לבן אדם מהו שהוא יהיה כזה ואתה לא. אתם יודעים למה אנשים הכי הרבה נכנסים לדיכאונות ולמקומות נמוכים? כי רוב האנשים בעולם לא מממשים את הפוטנציאל שלהם ולא מקשיבים את עצמם באמת. אני מכיר איזה בן אדם אחד
תקשיבו טוב, השם עדי, זה בן אדם הכי קריזמטי שאני מכיר בעולם. מלא אנשים הולכים אחריו, שומעים את מה שהוא אומר. הוא לא דתי. אמרתי לו, ידע לך פלוני, אתה תתבע בשמיים על זה שלא מימשת את הפוטנציאל שלך. יש לך פוטנציאל אדיר, אתה יכול להיות ראש כולל. אבל אתה לוקח את זה למקומות אחרים. לא רוצה להגיד לכם למקומות של פשע ודברים כאלה. אבל אתה לא מממש את עצמך. סליחה, אתה לא מממש את עצמך במקום שאתה אמור לממש את עצמך באמת. בגלל זה בן אדם מגיע לדמיונות. כי הוא כל היום רואה בסטורי הרבה דמיון. הוא כל היום רואה באינסטגרם ובטיקטוק הרבה דמיונות. והוא אומר, למה אני לא כזה? למה אתה לא כזה? כי לא נכתב לך שצריך להיות כזה. תממש את הפוטנציאל שלך, תממשי את הפוטנציאל שלך, לא תיכנסי לחרדות. כל יום בבוקר להתפלל השם יתברך, אבא שבשמיים, תעזור לי להגיע לאני האמיתי שלי, שאני לא רוצה להיות כמו האי וכמו השחקנית האי וכמו הזמרת האי וכמו הבחורה האי. תעזור לי להתפלל באמת, תעזור לי אבא, תוציא אותי מהדמיונות. בואו תקשיבו. אומר רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן כ"ה, כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מן המדמה. מה זה המדמה? כל אדם. לא כל דתי. כל אדם. לא כל חרדי. כל אדם. כל אחד צריך להוציא את עצמו מהמדמה. ולעלות אל השכל. כי שם נמשך המדמה. זה בחינת שחירות הלב. שהוא הולך אחר המדמה שבלב, שזה את כוח הדמיון. זה מה שמוביל את האדם הכי הרבה לחרדות. זה מה שמוביל את האישה להכי הרבה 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 חרדות שיש. שהיא חושבת למה היא לא כמו ההיא. למה אני לא ממש את עצמי באמת. איך אני עושה את זה, איך אני מגיעה להיות כזאת. אבל היא לא צריכה להיות כזאת. תקשיבו מה אומר. ואי אפשר להכניע הקליפות, היינו הדמיונות, והמחשבות, והתאבות, והבלבולים, והמניעות שבמדרגה, אלה על ידי גדלות הבורא. למה לדוד המלך אף פעם לא היה דמיונות? למה? כי הוא אף פעם לא היה עוזב את ספר תהילים. זה גדלות הבורא. שבן אדם עסוק בלהגדיל את השם יתברך, איפה? בשכל שלו, במוח שלו. כל מה שאני עובר עכשיו, זה השם מעביר אותי. כל מה שקורה לי אי פעם, זה לא פלוני עשה לי או פלונית. זה השם עושה לי את זה. למה? כי אין על הקדוש ברוך הוא בעולם. הוא הגדול מכולם. מישהו בא אליי אמר לי, עשיתי בשנה האחרונה רבנו 18 פדיונות נפש. כנגד חי. 18 פדיונות עשיתי. עכשיו זה בחור שהוא יושב, רבי תומר. הוא יושב טוב. למה אומרים על בן אדם שהוא יושב? למה אומרים שהוא עומד? כי אם הוא יושב, שתבח שם הולד, זה אומר שהוא לא צריך לעבוד, עובדים בשבילו, אז הוא יושב, לא עושה כלום, אז הוא יושב טוב. עכשיו, כל פדיון נפש שלו זה פדיון. אמרתי לו, תגיד לי, פלוני, ושעשית את הפדיונות נפש האלה, השתנית קצת? אומר לי, מה זאת אומרת? ככה זה בלשון שלנו. כבר אתה לא נשארת אותו נועף, בוגד, שקרן, רמאי. כל יום השבוע פדיונות, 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 פדיונות. מה אתם חושבים שזה תרופת פלא פדיון? בן אדם חייב לעשות שינוי בחיים שלו. זו חליפתי, זו כפרתי, זו תמורתי. בן אדם צריך כתוב בכל הספרים שעושים פדיון, חייב לערער תשובה. מהיום אני משתנה? מהיום אני מפסיק לעשות שטויות? אני מפסיק עם הכל. אומר שלמה המלך, חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח באדוני יסוגר. החרדה שנותן האדם זה מוקש. אבל מי שבוטח בהשם, יסוגר, יעלה. היום זה המחלה של הדור. כולם ציפרלקס, בוונים, את
אתם יודעים איך אני קורא לזה? לטטות מתחת לשטיח. זה בסדר. זה טוב. זה טוב, קהל קדוש, שלא תבין אותי לא נכון. אבל זה טוב שאתה מערב בזה את הקדוש ברוך הוא. כי מי שהביא לך את החרדה הזאת ואת הדברים האלה בתוך הנפש, זה השם יתברך. לך תפנה אליו. פנית לרופא, אשריך, אתה חייב. פנית לרופא, מצוין. אבל לכי תקריא על זה גם תהילים. לכו תעשו התבודדות, לכו תקראו. מה רבי נתן כותב בהשתפכו את הנפש. תראו כמה כל רבותינו כולם, כל הגדולים של עם ישראל, כולם היו עושים התבודדות. כולם. מוביל ראיות שכל אחד היה עושה. היה הולך להתפלל להשם, אבא תוציא אותי. תעזור לי! אתם יודעים רק מה הבעיה? אנחנו הולכים, לא אגיד את זה ככה, לחפש פתרונות אצל רבנים, אצל מקובלים. צדיק יקר, הלך לשם יתברך. זה טוב ללכת לרב, לקבל לנו ברכה. אני בעד. אבל מי שיכול להוציא אותך מהמקומות האלה, זה רק אבא שבשמיים. כותב הרמב״ם, שמי שרוצה לצאת מהרמה שיש לו בלב, יקום כל בוקר בעלות השחר. ילך החוצה. יסתכל לשמיים שיש עלות השחר. זה הרגע הזה שמתחלף מחושך גמור לאור. תסתכל לשמיים. תעזור לי, ריבונו של עולם. רק אתה יכול, אף אחד לא יכול. חרדת אדם ייתן מוקש. זה המוקש הכי גדול של הבן אדם היום. כל החרדות, כל התחלואי הנפש. לפעמים, אתם יודעים, אני אספר לכם משהו. לפני שבועיים היה לי שיעור בלוד. ובסוף השיעור ייגש אליי איזה ילד עם אבא שלו. זה היה אולי הרגע הכי קשה בחיים שלי של הזיכוי הרבים. בחיים שלי לא ביקשו ממני כזאתי בקשה, ברכה, אף פעם לא. אבא שלו ביקש ממני, הרב, תברך את הילד שלי שיהיה תלמיד חכם גדול, שיהיה צדיק גדול. אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא יברך אותו בכל הברכות שבתורה, אמן. ואז הילד בא אליי, אמר לי, הרב, אני יכול רגע לבקש ממך משהו? אמרתי לו, כן. לי, לא, לא, אבל תתקרב אליי קצת, תתכופף. אמרתי לו, מה אוף שלי, מה? אמר לי, הרב, תברך אותי שיהיו לי חברים טובים. תברך אותי שיהיו לי חברים, אין לי חברים. אתם יודעים, עצרתי את עצמי, לא להתפרץ מבכי מול הפנים שלו. אמרתי לו, מי ייתן, והשם יתברך ייתן לך להיות רק בחברה טובה, ושיזכה אותך השם יתברך לחברים טובים, נאמנים, אהובים. אתם יודעים, תסתכלו היום טוב מה קורה לבני נוער בחוץ. לוקחים ילד, מפוצצים אותו מכות, הורסים לו את החיים, ומצלמים את זה גם. מעלים לכל הרשתות, בואו תראו איך פיצצנו את פלוני, איך הרסנו לו את החיים, לו ולכל המשפחה שלו. אתם יודעים, אני שואל את עצמי, פעם היו הולכים מכות, השכנים היו יורדים, מפרידים. אין את זה כבר, נגמר. אין. אתה יודע איזה נזק אתה גורם לילד הזה עכשיו? זה נזק לכל החיים. זה מפורסם בכל המדינה ובעולם. והרסת לו את החיים. לא רק שהמכות יעברו לו. שברת לו את היד, את הפנים. זה יתאחל לו, זה יעבור. אבל הרסת לו את הנפש. קראת לו את הנשמה גם. אנשים היום לא חושבים על זה כבר. זה לא מעניין אותו. אם אני אומר לבת ישראל קדושה, איזה מישהי בא אליי לפני איזה כמה חודשים שהייתי בשיעור בחדרה. הרב, תברך אותי, תברך אותי. אמרתי לה, במה צדיקה? תברך אותי שכבר לא יהיה לי את היחס הזה שאני מרגישה בפנים. עכשיו אני רואה, אני מסתכל, הרב גבריאל, אני רואה מי עומדת מולי. זה לא...
אמרתי לה, את שומרת על עצמך, את זה, את פה, את שם. אומרת לי, לא, הרב, איזה. תגידי לי, מה את חושבת, שהגוף הזה, שם ירחם, מה זה? זה תחנת רכבת? עולים, יורדים, מה זה? את גומרת לעצמך את הנפש. את הורסת לעצמך את הבריאות. האמא הזאת, היא אומרת לי, אני רוצה שהבת שלי תתאם, תחווה, תראה, תיסע, תטוס. מה אתה קובל לי אותה עם השיעורי תורה? אלא אני לא קובל אותה. הרב שלי פעם אמר שהפרימיטיביות זה פרימיטיב. זה הפרי הכי טוב שיש. מה רע שהיא תהיה רק עם גבר אחד? מה רע בזה? לא היא תקפוץ מההוא וההוא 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 וההוא. זה יותר טוב? שזה ישבור לה את הלב וזה ירסק לה את החיים וזה ישבור לה את ה... זה הכי טוב. והם לא מבינות שזה המקור הכי גרוע לחרדה אי פעם. זה מוריד הנפש הכי עמוק שיש. הפגם הזה, איזה מישהי אמרה לי, ככה השם מרחם, היא סיפרה לי שהיא הייתה עם שלוש גויים. תדעו לכם, תומת גוי, זה השם מרחם. צריך לעשות תשובה, איזה תשובה צריך לעשות. כדי שהשם יתברך ינקה אותנו מהדבר הזה. ואחרי התשובה, התיקונים ובלגן. רבותיי, הגוף הזה זה לא תחנת רכבת. הגוף הזה זה מרכבה לנשמה. הוא נושא נשמה טהורה. הוא נושא נפש עדינה. שאם אתה חושב שיום אחד זה לא יתנקם בך, אתה טועה. נגעת, נסעת, היית, חווית, היית פה, היית שם. חושב שזה לא יתנקם בך יום אחד? בגוף הזה, בסוף הנשמה, בסוף הנפש הזאת היא תקרוס. ואיך זה מתבטא? לא רוצה לקום מהמיטה. בכעסים, בדמיונות, בדיכאונות, במר השחורה. אני סיפרתי את זה באיזה שיעור יום אחד. בחור, רגיל. איך הוא אמר לי? לא ראיתי טיפת חלב? סליחה, לא ראיתי רופא מהטיפת חלב. מהשימה שלי אתה לוקחת אותי. בן 29. אומר לי יום אחד רבנו, אנחנו יושבים במשרד. פתאום התחלתי להרגיש לא טוב. פתאום התחלתי להרגיש שאני נחנק. בום, נפלתי, הזמינו אמבולנס. קחו אותי לבית חולים, בחור צעיר, בן 29. אבל מה? נראה טוב, השתבח שמו לעד, בן פורת יוסף, לא חסר לו כלום. אמרתי לו, נו, ומה קרה? אל תביל אותי. אומר לי, רבנו, גילו לי את מחלת הנפילה. בגיל 29. מה קרה? אמרתי לו. תקשיבו טוב מה הוא אומר לי, תקשיבו טוב רבותיי מה הוא אומר לי. אתם יודעים למה יש לי את מחלת הנפילה, הוא אומר לי. אתה יודע הרב למה יש לי את מחלת הנפילה? כי אני הפלתי כל כך הרבה נשים נשואות, שהקדוש ברוך הוא אמר, הגיע הזמן שגם אתה תיפול. הוא אומר לי את זה. אני יודע למה זה קרה לי הרב. כי השם יתברך ראה שהפלתי כל כך הרבה נשים, הגיע הזמן שגם אני אפול, הוא אמר. אני חושב שהגוף הזה זה פח אשפה. הגוף הזה זה דבר קדוש שהשם נתן לך. לפני מי אתם מתארים? שואל רבי עקיבא. לפני השם אלוקיכם. כמה בינם צריך לתאר את עצמו? אני, הראשון, כן? תאר את עצמו, את המחשבה שלו. את הדיבור שלו, את הפה שלו, את המעשים שלו. אם לא, בסוף זה יתנקם בך. בסוף זה יתנקם בך, בסוף זה יקרה. בסוף זה ייפול. אתם יודעים, שאלתי פעם את הרב. לפני שנתיים בערך שאלתי את הרב שאלה.
אמרתי לו, כבוד הרב, אני יודע שכל יום אתה שומע כאלה דברים קשים, דברים מאוד מאוד קשים, כל יום, כל יום. איך אתה מצליח להתמודד עם זה? הרי לשמוע כל יום דברים קשים, זה אי אפשר להחזיק, הנפש לא יכולה להישאר בריאה. הילד ככה חולה, הילד של ההוא, השם ירחם, זה, איך אפשר להישאר ככה בריא? כל יום! זה יותר גרוע עם פסיכולוג. כל יום, לשמוע ככה בסיפורים. אתם יודעים מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, אני משתדל לשמח את עצמי כל יום, בכל מיני דרכים. עם הילדים, בדרך באוטו, עם השירים. אלוהים, שיר חדש, השיר עליך. אין דרך אחרת להתמודד עם זה. אין דרך אחרת להתמודד עם תחלואי הנפש. רק להשיר להשם. רק לדבר עם השם יתברך. כי כל החרדות, ככה אומר רבי נחמן, כי כל החרדות והדיכאונות והמרה השחורה, הם בגלל היעדר השמחה. בגלל שאין לבן אדם שמחה. לא שמחה של... איך קוראים לשיר הזה? ואני בעיר נעמה, לא. לא שמחה כזאת. שמחה של עבודת השם. היעדר השמחה שאני לא שמח מספיק בבוקר שאני מניח תפילין. אני לא שמח מספיק שאני מתפלל שחרית. אני לא שמח מספיק שאני עושה ברכת המזון. כי בן אדם כל יום עסוק בלחפש בעצמו את הנקודות הרעות. זה מוריד אותו הכי הרבה למטה. אבל שתהיה עסוק בעצמך לחפש את הנקודות הטובות, זה ייתן לך אושר ואושר. כי כל הדיכאונות והמרה השחורה והחרדות, זה בגלל היעדר השמחה, לא של שמחה של הוללות, שמחה של עבודת השם. כי אני מכיר הרבה הרבה מאוד אנשים, וחלקם גם באים אליי לשיעורים, כל מיני זמרים, אומרים לי, רבנו, תראו אותי עושה הופעה פה, הופעה שם, אבל ככה אמר לי איזה אחד מהם, הוא מוכר, אני לא אגיד את השם שלו. השם עדי, ככה הוא אמר לי, רבנו, אתה לא יודע איך אני בוכה בלילה על הקרית. אני הולך לישון ריק. שימחתי את כולם. הם מכירים את זה שהליצן, הוא מצחיק תמיד את כולם, אבל הוא תמיד נשאר עצוב. הוא אומר, אני תמיד עוזר כל הלאה מהופעה אחת, שתיים, משמח את כולם, אבל אני חוזר בסוף עצוב הביתה. אתם יודעים למה? כי זה לא שמחה אמיתית. שמחה אמיתית זה התפללתי בראש השנה, ריבונו של עולם, תודה רבה לך שזיכית אותי להתפלל. רק היום, היום, השבת הזאת הבנתי את זה. מה זה להיות בן אדם שאין לו שמחה באמת? שלא יכולתי לקום מהמיטה השבת הזאת, כמה היה קשה לי. אבל כמה דיברתי עם השם, כמו שלא דיברתי איתו חצי שנה. תודה אבא, שעשית לי את זה. רק היום יש לי שיעור בערב, ריבונו של עולם, אל תשכח את זה. תקים אותי לשיעור. אומר דוד המלך, פיקודי השם ישרים, משמחי לב. בן אדם שלומד את התורה הזאת, שנאחז בה, שאוהב, אוהב, אוהב את התורה הזאת, זה משמח לו את הלב. לא משנה באיזה מצב הוא נמצא. שמעתי את אחד מהגדולי הדור אומרים, שבן אדם עכשיו שלא עלינו, שהוא נמצא באבלות, השנה, איבד אבא, איבד אמא, איבד איזה קרוב משפחה, מה יעשה ישר? יתפוס לו איזה פרויקט, לסיים את כל המשנה ברורה, לתפוס לו איזה נושא בבית יוסף, לגמור איזה ספר טוב, כי פיקודי השם ישרים, התורה של השם היא ישרה, משמחי לב. זה הדבר היחיד שיכול להוריד מבן אדם את המרה השחורה. גם להיכנס לתורה בבום זה מאוד מאוד מסוכן. אנחנו אומרים כל יום בתפילת ערבית, כתוב את זה גם בגמרא במסכת מורה, ואסר השטן מלפנינו ומאחורינו. מלפנינו תמיד הבנתי מה זה. אישה לא צנועה עוברת. הבנתי תמיד מה זה.
שאתה רואה איזה משהו, אתה לא צריך ככה לראות אותו. זה מלפנינו. אבל מה זה מאחורינו? למה תמיד צריך להסיר את השטן מאחורינו? מה זה? מה זה הלשון הזאת של חז"ל? אתם יודעים מה זה מאחורינו? אחרי שהבנתי את זה. שהוא לא ידחוף אותך מהר מדי למצוות. אישה עכשיו ששמע שיעור תורה, כמה צריך את הבית, ככה לנקות אותו ולשפשף את הרצפה. אז היא מנגב את הרצפה טוב, ככה לפני שבת, ואז אחד הילדים עובר, מה אתה עושה? לשבת, זה פה, זה שם, זה... מה עשית, גברת? בסדר, אז ניקית הרצפה, שמעת שזה לדחוף אותך מהר למצוות. זה לדחוף אותך מהר מדי למצוות. ממתי הרצפה נהייתה יותר חשובה מהנפש של הילד? ממתי? ממתי לעשות לו עלינו רע לאנשים נהיה דבר טוב? ממתי? חזרת בתשובה אשריך. ראית את אח שלך הולך לכיוון השעון שבת לגעת בו. מה אתה עושה? זה מוקצה! זה פה, זה שם! מה עשית? אתה יודע מה זה? זה המעשה שטן שאמרת. זה ועשר השטן מלפנינו, ומה עוד? מאחורינו. לך, לך, צדיק, לך. שים תלחלת. לך, אשריך. תחזור בתשובה. יופי. בסדר, אותך, השטן הפסיד. הוא הפסיד בקרב. אבל כמה אנשים הרגת לו במלחמה, כמה? כמה אנשים, בגלל שאתה נהיית צדיק גדול או צדיקה גדולה, כמה הרקתם אנשים בדרך, כמה הרחקתם אנשים מהתורה, כי חשבת שאתה הבן איש חי, כי חשבת שאתה רבנית קניאבסקי. כמה נפשות הרקת, את אפילו לא יודעת את זה. כמה צריך להיזהר בזה מאוד, רבותיי, קהל קדוש, אתם לא יודעים כמה. חזרת בתשובה, אשריך. מדהים, כל הכבוד. אבל אני אתן לשטן לעבוד עליך, שאתה צדיק גדול. שבוע הייתי בשמול הנביא, אז ראיתי שם את אחד הרבנים הטובים שיש לבח שמולן. אמרתי לו, הרב, לברך אותי. אמר לי, במה אני אברך אותך? שהיצר הרע לא יעבוד עליי שאני צדיק. שהיצר הרע לא יעבוד עליי שאני צדיק. תזכרו את זה תמיד, רבותיי. לא הצפיות באינסטגרם, ביוטיוב, זה לא מה שעושה את האדם. מה שעושה את האדם זה העבודה הפנימית שלו, עבודת הבורא האמיתית שלו. זה מה שעושה את הבן אדם. זה מה שעושה את האדם הזה יהודי טוב, לעבוד את השם יתברך. נכון, זה יכול לקרות יום אחד. החרדות, התחלואי הנפש. בשיעור שלכם זה היה לי ברחובות נראה לי. שמישהי אמרה לי שכל שבוע היא הולכת לבקר את אבא שלה בבית העלמין. נכון? אמרתי לה, צדיקה, למה? לא, אני מתגעגעת לאבא. יודעת שיש פוסקים שאומרים, הרב, מרדכי אליהו אומר, הגר"א הקדוש אומר, שאישה לא תיכנס בכלל לבית העלמין. אומרת לי, למה? אמרתי לה, יש שם השם ירחם. שין דלדים שמסתובבים. ואישה מביאה חיים לעולם. זה מקום של מוות. אישה לא יכולה ככה להיכנס לבית העלמין. נכון, הרב עובדיה כותב שלא מתנו לאיסור וכולי, אבל הזוהר כותב את זה. לא מתנו לאיזה איסור, נכון? אבל לא להרוס לעצמך את הנפש, זה הכי חשוב. ובטח לא את הגוף. נסיים באיזה מעשה אחרון. קהל קדוש, אני רוצה שתיקחו את המעשה הזה. ותבינו שהגוף הזה, והנפש והנשמה והרוח זה אחד. לפני שנה וחצי, משהו כזה, הייתי באמצע אירוע משפחתי, התקשר אליי איזה בחור אחד, לא אשכח את זה אף פעם. הרב, תקשיב, אני צריך לדבר עם בן דוד שלי. הוא רואה דברים מוזרים. אמרתי לו, מה? אמר לי, כן. עדיף שאתה תדבר איתו ותשאל אותו. אמרתי לו, אין בעיה. התקשר אליי, תקשיבו טוב, קהל קדוש.
התקשר אליי אחרי כמה דקות, הוא רבע שעה נותן לי הרצאה, רבע שעה, שהוא בן אדם שפוי מן המניין, רבע שעה הוא מדבר איתי, הרב אני בסדר גמור, מה שאני הולך לספר לך עכשיו, שלא תחשוב שאני כזה, אני לא כזה, אני פה, אני שם. צדיק שלי, תגיע לעניין, מה? אומר לי הרב, אתה לא מאמין, אמרתי לו מה קרה? הוא אומר לי, אני רואה אנשים הולכים בבית בלי פנים. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, עוד פעם אני אגיד לך את זה הרב. אני רואה פיזית, ויזואלית, לא בדמיון. אנשים הולכים אצלי בבית בלי פנים. אמרתי לו, השם ירחם עליך. אני יכול לשאול אותך שאלה? הוא אמר לי, נו. אומר לי, אבל זה משהו שאתה מבין בו הרב, משהו כזה? אמרתי לו, אני אשאל אותך, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמרתי לו, אמרתי לו, הוא אומר לי, כן. תגיד לי, אתה הולך עם גויה? ככה כמו שיש שקט פה עכשיו, ככה גם היה שקט בצד השני. צדיק שלי, אתה על הקו? כן. תגיד לי, אתה הולך עם גויה? הוא אומר לי, אשתי גויה. אומר לי, מאיפה אתה מביא את זה? מה אתה חושב שאתה? אתה יהודי קדוש! מרים לך מהשמיים שאתה הולך למקום של אנשים בלי פנים, לגיהנום. מה אתה חושב? שאתה יכול לזלזל ככה בנפש שלך, בגוף שלך? מה אתה נורמלי? אני לא רואה בנסתרות ואני לא שום דבר. אבל שתדע לך שאם אתה לא תפסיק את זה, אתה תהיה בבעיה גדולה. רבנו, יש לי כבר 3 בנות ממנה. תדעו, אז למה אתה לא מגייר אותה? לא, ניסינו וזה. צדיק שלי. זכור מה אני אומר לך, אתה יהודי קדוש. יהודים זה עם קדוש. שהקדוש ברוך הוא אמר לו להתערבב עם הגויים, הוא ידע מה הוא אומר. הוא ידע מה הוא אומר, כי אתה מזרע קודש. מה זה קודש? זה מובדל מכל העמים. אל תעשה את זה לעצמך, צדיק שלי. תטפל בזה. תגייר אותה. תעשה עם עצמך משהו. אם לא, אתה תהיה בבעיה גדולה. כי כבר נפגע לך הנפש. אם אתה רואה ומרגיש דברים כאלה, מה אתם חושבים שכל השיתוקי שינה האלה שאנשים עוברים וכל מה, זה לא סתם. זה לא סתם. זה כי הם פגעו לעצמם בנפש. זה כי הם הורידו את הנפש שלהם לתהום רבה. כי הם עשו דברים שטימו להם את הנפש. והרסו להם את הנשמה. קדוש ברוך הוא בורא נפשות רבות וחסרונן. שהוא רוצה הוא בורא נפשות רבות. ושצריך הוא גם מחסיר מהם. שבן אדם ידע לעצמו שביום הכיפורים הזה הקרוב עלינו אהבה עלינו לטובה. תבקש בתפילה כמה דברים, אבל תבקש מהקדוש ברוך הוא גם את זה. אבא, תעזור לי עם הנפש שלי הגמורה הזאת. תעזור לי לתקן את הנפש שלי. תעזור לי לצאת מכל המקומות האלה שאני נמצא בהם. כי בלעדיך, אבא, אני לא יכול לעשות כלום. כי הקדוש ברוך הוא בורא נפשות. הוא רופא נפשות. זה טוב ללכת לרופאים, אני לא אומר שלא. פסיכולוגים, פסיכיאטרים, זה מדהים. ושתדע לך, חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח באדוני יסוגב. מי שבוטח בהשם, השם יוציא אותו מהכל. יוציא אותו מכל הבלבולים, מכל החרדות, מכל הבעיות. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. ברשות הרב הגדול, הרב אבריאל שליטה, תודה רבה לך. על זה שאתה מארח אותנו פה. שמדברך ייתן לך כרבך הטוב, וכל הצדך ימלא, ושתמשיך להגדיל תורה ולהדירה, ושמעיותיך יפוצו חוצה וכל הארץ והעולם. כשם שאתה מחזק אותי בעזרת השם, ככה בכל השיעורים ובסרטונים, תמשיך ככה לעשות חיל בכל הארץ ובכל העולם, וייתן לך שמדברך כרבך הטוב, וימלא כל משאלות טיפך לטובה, ושתמשיך לעשות זיכוי הרבים ענק, תגדיל תורה ותהדירה, אמן. תודה רבה לך, אהוב שלי. קהל קדוש, תודה רבה לכם. מי שרוצה להזמין שיעור תורה,
אפשר לעשות את זה בטלפון שאתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. תומר, אהוב שלי יקר, תודה רבה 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 לך שהזמנת אותנו, אני מודה לך על זה מאוד, שהשם ידבח ייתן לך את כל הטוב שבעולם, בזכות כל הזיכוי הרבים שאתה עושה, וזה כבר פעם שנייה שאנחנו פה בשבועים האחרונים, שהשם ידבח ייתן לך שפע, ברכה, הצלחה, בריאות איתנה, רפואה שלמה, ושהשם יתברך תמיד יאיר את כל הימים שלך בטוב ובאור גדול לך ולאישה, וייתן לכם זרע קודש של בר קיימא, ושתמשיכו לעשות חיל בקודש ובכל התורה, שכל הקהל הקדוש הזה ייחתם לחיים טובים ולשלום, ויגזור עלינו השם יתברך ברכה, הצלחה, אמן ואמן. הקדוש ברוך הוא יזכה את כל השמות שאמרנו עכשיו לרפואה שלמה ולבריאות איתנה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.